רציתי להגיד ש... נורא נורא מרגש לראות כל כך הרבה לומדים ומלמדים. העיניים נוצצות לראות את היופי הזה. ורציתי גם לספר שבעיניי אתה יכול ללמוד בכל מקום. לאחרונה זכיתי להשתתף בתוכנית ריאליטי כדורגל, שזה שילוב של שני דברים שאני לא סובל, גם ריאליטי וגם כדורגל. ולמדתי שם דבר מיוחד במינו. למדתי שכשמוסרים לך כדור, אתה לא צריך לשמור שלא ייקחו לך אותו. אתה צריך לחשוב לאן למסור אותו הלאה. וזה לא חוכמה רק לכדורגל, זה חוכמה לחיים. קיבלנו מתנה, מה עושים איתה עכשיו? איך אנחנו מחיים אותה בתוך החיים? איך אנחנו משתמשים בה לתוך החיים? איך אנחנו מכניסים אותה לאנשים לתוך המקום שלהם? אני גיליתי, ואני כל כך מופתע לטובה מזה שאנשים רוצים ללמוד וזה מעניין אותם. יש לי מופע בפני תלמידים, אני בבקרים פוגש תיכוניסטים, כל פעם שלושה מופעים בבקרים, וזה מדהים כמה הם פתוחים להקשיב. זה עושה אותי מאוד מאוד אופטימי. זכיתי לייסד דף גמרא שכונתי אצלנו בבית ספר אלמה, וכל בוקר שכנים ואנשים מגיעים ולומדים דף גמרא. אנחנו כבר שנתיים בזה, ותוך איזה 10 שנים נסיים הכל. וזה מדהים כמה פתיחות של אנשים שבכלל לא קשורים לזה, לקבל את הדבר הזה ולהקשיב לדבר הזה. אז אני רוצה לשיר שיר בדיוק על ההפך מכל האנשים האלה. על אלה שרק יושבים בבית קפה ומדברים על המצב. שהם רק מדברים על המצב, לא קורה מזה כלום. ומולם אלה שנוסעים בתוך הג'יפ שלהם, ואפילו חדשות הם לא שומעים, ולא אכפת להם, הם לא רוצים לתקן, ולא רוצים לשנות, ולא רוצים לעשות שום דבר, רק לשבת במיזוג שלהם. אני מבין שאנחנו אנשים מהסוג השלישי, אלה שלא רק מדברים על המצב, אלא שרוצים לשנות אותו. תודה רבה.